בנקודה הכי תל אביבית שיש. בלב ליבה הקלאסי וההיסטורי של תל אביב, בין רחוב ביאליק הציורי לשוק הכרמל הצבעוני, בין חנויות המעצבים של רחוב שנקין לחוף ימה של תל אביב, במרחק פסיעות מבית ביאליק ובית ראובן רובין, בין בתי הקפה הידועים והאהובים, שלל חנויות המעצבים, רחוב דיזנגוף וגן מאיר, בתי ספר וגני ילדים, בסביבה ארכיטקטונית שופעת בניינים לשימור, בלב המרקם האורבני הייחודי של תל אביב, הולך ומוקם פרויקט בצלאל, פרויקט המגורים הכי תל אביבי בעיר, פסיפס מופלא של חזון, קלאסיקה אורבנית וחיים מודרניים. מתחם מגורים מיוחד במינו מבית אלעד ישראל מגורים וצמח חמרמן, פרויקט בצלאל. בצלאל הינו פרויקט ייחודי הכולל 2 מבני מגורים, בני 7 ו8 קומות, אשר מקיפים כיכר המייצרת אווירה תוססת ואינטימית גם יחד, ומעניקה לדיירי הפרויקט מענה גם לחיי היומיום וגם לשעות הבילוי והפנאי. מתחם עדכני וחדשני המקיף פיאצה מעוצבת ורחבת ידיים וכולל חנויות בוטיק, חנויות קונספט ובתי קפה באווירה אירופאית, לצד גני ילדים, חנויות פארם ועוד. פרויקט בצלאל תוכנן על ידי האדריכל אבנר ישר, ברוח ובסגנון הבנייה התל אביבית, תוך שמירה על האותנטיות של הסביבה ההיסטורית, המרתקת ומלאת התוכן. כל זאת תוך הקפדה על סטנדרטים גבוהים הן בבניינים עצמם והן בחללים הפנימיים. הזדמנות נדירה לאורך חיים אורבני ומודרני בלב תל אביב, עם איכויות של פעם. לובי מפואר ומעוצב המתנשא אל חלל כפול, טרקלין עסקים, מעליות מפוארות, חדר פעילות ומשחקים, חדר כושר מאובזר במכשירים מתקדמים. את כל הנוחות והפינוק הללו מציע פרויקט בצלאל לדייריו. בפרויקט בצלאל מגוון דירות בשלל סגנונות וגדלים, הנהנות מתכנון ייחודי המאפשר גמישות עיצובית, כך שכל אחד יוכל למצוא בו את הדירה המתאימה לו. תוכלו למצוא בפרויקט דירות בנות 2, 3 או 4 חדרים, הנבנות בסטנדרטים הגבוהים ביותר, וכוללות מרפסות, חלונות גדולים ומפרט עשיר ואיכותי. בנוסף, כולל הפרויקט פנטהאוזים מפוארים ייחודיים הבנויים במפלס אחד. פרויקט בצלאל, שילוב מושלם בין תל אביב של פעם על קסמה ייחודי לבין החדשנות שמציעה לנו המאה ה-21. פרויקט בצלאל, הכי תל אביב שיש.